שלום, אז אנחנו מזמינים למסיבה בגלל שבעיר אחרת גם להם יש קונספט. כמו שראיתם, לעיר שלנו יש קונספט, אז עכשיו גם לעיר השנייה יש קונספט. אז כל אחד צריך לארגן מסיבה בבית שלו, אז הזמינו אותנו בגלל שאפילו שאנחנו גרים בארץ אחרת, ככה זה עובד. מזמינים מכל הארצות, כאילו מכל העירים, מכל הארצות. אז עכשיו אנחנו נסים, כל אחד יתלבש חגיגי. בטח אתם שואלים למה שיילי התלבשה בבגד ים. בגלל שיש שם בריכה והרבה ילדים עומדים לקפוץ לשם. אז שיילי התלבשה, ואני ועומר לא, בגלל שאנחנו עומדים לקפוץ לשם. עומר עומד להכין את האוכל, ואבא שלו גם עומד להכין את האוכל. אז נתחיל. עכשיו אנחנו נסים לשם. הנה אתם רואים, זה בעיר אחרת. אוקיי, אז כאן, בבית של איזה חבר שלנו. טוב, אז הרבה אנשים רוצים להיות שם. גם אנחנו כאן. שלום, שלום. איפה כל האנשים? אנחנו כאן הגענו וקפצנו לבריכה. קפצנו לבריכה. וואו. איפה שיילי? כן, איפה שיילי? איפה שיילי? שיילי עכשיו מגיע. הנה. הגעתי, שיילי, רוצה לשחק איתי, שיילי. מה? גם אני הגעתי, זה כיף לראות אותך. גם אותך. הנה זאתי. שיילי, בואי נשחק. בואו. טוב, אז עכשיו כולם הגעתם לראות את כולם. טוב, אז אמא, אני יכולה להיכנס לברכה בטח המותון. שיילי, תראי לנו את הכי טוב שלך. כל מי שרוצה לראות את שיילי, קשה לשבת באשרקובי, מי שזה יהיה לו. טוב, אז דקה, מי היה מחליט כאן על זה? אין כבר מחליטים בכלל. טוב, אז איפה נשאר הילדים? אני יודעת שחסר. כן, חסר. מועדניות. טוב, אני חייבת לשבת. גם יש תחנת טיפור מי שרוצה. תחנת טיפור. אבל רק, אנחנו חייבים לראות את שיילי. למה תשכחי על רוני? כן. הגענו. אפשר לקוטה? באמת, כולם. טוב, אבל תקשיב לי. את ממש כאילו... טוב, תקשיב לי, ממש כיף להיות כאן. כן, נכון? אז אני צריכה להיות כאן. אוקיי. אוקיי, זה ממש מצחיק, איזה כיף. אשכרה? כן, אשכרה. את מהצד של אונקה? כן. אז אונקה. טוב, שיילי, הכי טוב שלך, טסתי. אומייגאד, שיילי, טסתי לנו עוד משהו. עכשיו שיילי. טוב, אז עכשיו כולם, אנחנו מתחילים להכין את האוכל. טוב, אז בואו נשים בשר, הרבה בשר. קודם בואו נשים אותם. מאמי, מה? את רוצה שתכין לך בשביל? כן, ממש בא לי לשייק. תפצצו את הבלון הזה כמו מפריע. כמה בשר. אונקה. מה אפשר? כלום. ולהוציא. איזה טעים. יש כאן 2, אז מי שרוצה שם. טוב כולם. טוב כולם. אז אני רוצה להזמין את משפחת קריסטל. בואו. שלום, ונתראה בסרטון הבא. הסרטון הבא אומנם הולך להיות קריסמס. הסרטון הבא אומנם הולך להיות קריסמס, מסיבת קריסמס
בפעם הבאה. ביי.